טוב, אנחנו עכשיו בהוסטל אמורות לעלות למצ'ו פיצ'ו, באתי להגיד לפיצרוי, והאמיגו פה לא קם. בוא נדגים לכם. אמיגו! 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 הבן אדם מת, כאילו, הוא לא זז. אמיגו! שב! אמיגו! תראו, הוא מת, כאילו, הוא לא זז. רגע, יש מצב שאנחנו... מה? אנחנו מוכנות, אבל האמיגו מת. אמיגו! אמיגו, אמיגו, החיילים שלי לזרוק את קסדות, באמא שלי. אמיגו! אמיגו, אמיגו! ננה. ננה! אמיגו! נו. טוב, שומעת, נראה לי הבן אדם מת. לא, הוא לא מת, כי הוא נושם, יש לו דופק. אמיגו. אולי הוא בקומה. אמיגו. הופה. הופה, הוא זז. הוא זז. אמיגו? אמיגו. הבן אדם זז. אמיגו. הולה. הולה. אוי. הולה. אמיגו. אמיגו! אני צריכה לעשות לו דיגי בשיער כדי שהוא יקום, כאילו, מה זה? אמיגו! נו! אמיגו! necesito ir! יואו, זה בלתי נקלט הדבר הזה. אמיגו! escúchame, por favor! אמיגו! סלדינק! או שאני פועלת פה, אני מה זה חם? אמיגו! תקשיב שנייה! יאללה, חי לי את עצמם. אמיגו! תקשיב, אני צריכה ללכת, אתה לא יודע, אני צריכה ללכת. תקשיב, הולה, בנדיה. יואו, יש תמר איתן בפנים, אני בשוק. אמיגו! אמיגו! כן, pasa con la nene? Media hora yo necesito ir. בן אדם לא זז. תקשיבי, אני רבע שעה מנהלת אותו. הוא עובד פה? כן. לא. בuen día, amigo. ¿Qué pasó? ¿Estás usted así?